הפטרת שמות. דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין, אשר היה דבר אדוני אליו בימי יושיהו בן אמון מלך יהודה בשלוש עשרה שנה למולכו, ויהי בימי יהויקים בן יושיהו מלך יהודה עתום עשתי עשרה שנה לסדקיהו בן יושיהו מלך יהודה עגלות ירושלים בחודש החמישי. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, בטרם אסורך בבטן ידעתיך, ובטרם תשא מרחם הקדשתיך, נביא לגויים נתתיך. ואומר, אהה, אדוני אלוהים, הנה לא ידעתי דבר, כי נער אנוכי. ויאמר אדוני אליי, אל תאמר, נער אנוכי, כי על כל אשר אשלחך תלך, ואת כל אשר אסבך תדבר, אל תירא מפניהם, כי איתך אני. לאסילך נאום אדוני, וישלח אדוני את ידו, ויגע על פי, ויאמר אדוני אליי, הנה נתתי דברי בפיך, ראה הפקתיך היום הזה על הגויים ועל הממלכות, לנטוש ולנטוס ולהאביד ולהרוס, לבנות ולנטוע. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר, מקל שקד אני רואה. ויאמר אדוני אליי, הטבת לראות כי שוקד אני, על דברי לעשותו. ויהי דבר אדוני אליי שנית לאמור, מה אתה רואה? ואומר, סיר נפוח אני רואה, ופניו מפני ספונה. ויאמר אדוני אליי, מספון תפתח הרעה על כל יושבי הארץ, כי הנני קורא לכל משפחות ממלכות ספונה, נאום אדוני ובאו ונתנו איש כסאו פתח שערי ירושלים ועל כל חומותיה סביב ועל כל ערי יהודה, ודברתי משפטי אותם על קורעתם אשר עזבוני ויקטרו לאלוהים אחרים וישתחוו למעשה ידיהם. ואתה תאזור מותניך וקמת ודברת עליהם את כל אשר אנוכי אסבקה, אל תחת מפניהם פנחתך לפניהם. ואני הנה נתתיך היום לעיר מבשר ולעמוד ברזל ולחומות נחושת על כל הארץ, למלכי יהודה
لسرها لخوهنها والعمارس من الحمو إليها ولو يخلو لك إتخا أني نوم أدوناي لهصيليخا ويهي دبر أدوناي إلي لمور هلوخ וקראת באוזני ירושלים לאמור כה אמר אדוני זכרתי לך חסד נעורייך אהבת כלולותייך לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה קודש ישראל לאדוני ראשית תבואתו כל אוכליו ישמו רעה תבוא עליהם נאום אדוני